זחלה תולעת אל האפרסק וחשבה בלהט כמה הוא בוהק. עסיסי עגול הוא שלם ומושלם, בין פירות הקיץ זהו מר עולם. איזה אפרסק זה שלם ומושלם, איזה אפרסק זה. התקרבה תולעת אל האפרסק ונגסה בלהט, כי ככה התחשק בדיוק באמצע. כמה זה טעים, מהאפרסק יש עכשיו שני חצאים. איזה אפרסק זה עכשיו שני חצאים, איזה אפרסק זה. שבעה תולעת מהאפרסק, שוב נגסה בלהט בלי להתאפק, בדיוק באמצע של שני החצאים. מהאפרסק יש 4 רבעים. איזה אפרסק זה 4 רבעים, איזה אפרסק זה. איזה אפרסק זה 4 רבעים, איזה אפרסק זה. כמה זה טעים.